כל החבילה הזאת לראש של המפסיד. אוקיי, אז מה קורה אנשים? אני אתן גם לרוץ מהבלוג, והם אנחנו בסרטון חדש. סוף סוף לא העליתי איזה חודש סרטון, אבל השבוע הזה הסרטון עלה ביום ראשון, יום רביעי אני יוצא לחופש גדול. כן, סוף סוף. והם אנחנו באמת בסרטון ממש מטורף. אני פה עם אח שלי, כמו שאתם רואים גם לפי הכותרת וגם אחורה. מה זה? זה חברים, הריקודים של פורטנייט, אתם יכולים לראות. קיצור, אנחנו היום בסרטון ריקודי פורטנייט בחיים האמיתיים מול אח שלי. כן, פורטנייט זה באמת אחלה של משחק, אבל יותר אחלה זה הריקודים שלו. אבל כמובן, זה שזה יהיה מעניין, מה יהיה העונש של המפסיד? מה יקרה לו? בואי תן. צייר כאן אתה. מה זה? צייר. דנין, מה? מה זה? ביצי משק טריות. כמו שאתם רואים, ביצי משק לראש של המפסיד. כל החבילה הזאת לראש של המפסיד. זה יכול להיות אני, זה יכול להיות אח שלי. אז ככה, אתם השופטים בתחרות הזאת. פשוט מה שאתם צריכים לעשות בסוף הסרטון, אחרי שראיתם גם אותי גם אותו רוקד, פשוט אתם רושמים מי אתם חושבים שרקד יותר טוב. וממש באחד הסרטונים הקרובים העונש עומד לקרות. אם אנחנו כבר מדברים על פורטנייט, אני החלטתי לעשות לכם לכבוד הסרטון הזה וגם 50 אלף רשומים הגרלה על 13,500 ויבאקס. מי שלא יודע מה זה ויבאקס, זה הכסף שבו קונים כל מיני דמויות מהמשחק, כל מיני סקינים. עכשיו, התשובות להגרלה יהיו ממש בתחילת החופש הגדול, הראשון לשביעי. עכשיו ככה, מה החוקים להגרלה? דבר ראשון, להירשם לערוץ ממש ממש בכפתור האדום. דבר שני, לתת לייק לסרטון. אני אומר בוא נגיע ל... מה אתה אומר? תקרא תעני לי. 3,000 לייקים, אני חושבת. אוקיי, 3,000 לייקים כמו שהיא אמרה. ודבר שלישי, הבחור כאן שבמקרה הוא אח שלי, הוא פתח ערוץ של שידורים חיים של כל מיני משחקים, בעיקר פורטנייט כרגע. הוא שחקן מטורף, לכו עכשיו לערוץ שלו. זה החוק השלישי של ההגרלה. עכשיו אני אומר, בואו נתחיל. אתה מתחיל. אז הריקוד הראשון זה הפלוס, שככה זה נראה. אוקיי, אז עברנו כרגע את הריקוד הראשון. אני לא יודעת כמה עברנו, אתם קובעים את זה. תשמעו ממש למטה בתגובות, עומר או דניאל. אני רק רוצה להזכיר לכם שאני ממש, אבל ממש לא רקדן טוב. אח שלי רקדן יותר טוב ממני, אבל בבקשה, בבקשה, באמת. הצביעו לי, למרות שאני לא רקדן טוב, אבל זה כבר החלטה שלכם. עומר או דניאל בתגובות, אבל כן, בואו נמשיך בסרטון. מה? אולי, אני חייב ללמוד את זה רגע לפני. טוב, אין מצב, אני מצליח, אבל רק בשביל הבושות. לא, אני לא מצליח. תרשמו דניאל בתגובות.
זהו, קליל. הוא עדיף קופה וזה קליל. קליל, קליל. All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can... אבל מה שלך? טוב, ריקוד הבא ממש ממש ידוע. קליל, חברים. זה הקל רצח הרבה. אוקיי, זה ממש קשה. אוקיי, אז אלו היו כל הריקודים, זה היה באמת קשה לך, קשה. אתם קובעים מי המנצח, מי המפסיד, דניאל או עומר בתגובות. תפציצו את התגובות, המפסיד מקבל חבילת ביצים לתוך הראש שלו. וכן, זה היה הסרטון שלנו היום. אל תשכחו, להירשם לערוץ. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי.